ערוץ ספיקה, נפלה לי שם וקיבלתי ארשימל. אפשר לראות על המצלמה? למה קוראים לבובה עד שמל והיא מקור ויש לה איזה שוק? ולזה קוראים גם ארשימל. ארשימל ונת הנסיכות בכל ביצה, אקססוריז, הפתעה. אח שלי קרא את זה. וואו. אתה כבר יודע לקרוא? כן, הוא יודע. כמעט הכל. אני יודע לקרוא הכל. הנה הקן שלהם. וואי, יש להם קן? זה כאילו כמו... וואי, זה נראה כמו מיטה של בת הים הקנה, תביא לי רגע. תראו, יש גם סט של חמודים, כאן יכולים לראות איזה חמודים, יש אפשרויות של חמודים, תראו כמה. תראה לי. 56 חמודים. וואו, וואו, אתה יכול למצוא את החמודי שיוצא, אנחנו צריכים קודם לפתוח. כן. אוקיי. אותי, תשפשף את זה, אני אקח את זה שלום, במילה. אנחנו משפשפים, וזה פשוט נפתח. תראו לי רגע את הביצה, אני אראה אותה לה. תראו איזה ביצה. יפהפייה, וואו. איזה יופי עם כתר, וואו. עכשיו מיכל, תראה את הביצה שלה. שיק, תעשו שיק שוב כזה מוקדם. מה זה משאיר צבע? תראי לי. אוי. אמרתם, יש לכם חולצות של מכבי, תראו. מה אתם, אתם מכבי כדורגל או מכבי כדורסל? כדורסל, אני כדוריד גם. אה, כדוריד, אוקיי. גם כדורסל. באיזה ליגה אתה? זאת אומרת שהתחילו להופיע פה צדקים, זאת אומרת שעוד שנייה זה נפתח אחרי השפשוף. ותעשו כמו לביצה קשה, תדפקו אותה? לא, כי אז הוא בא ש... לא. נביא לכם פטיש? לא! לא! למה? צריכים להיות גם אביזרים? אה, זה האביזרים שלהם. אז שימו אותם פה, זה הבית שלך. איזה מתוקים. מה זה ג'י? לא רואים אותו. ביי ביי, תירשמו לערוץ שלנו, יש מלא סרטונים מגניבים.